בין היחיד ואין החזן. שכח, לא אמר, אם עדיין הוא בתוך אותה הברכה יכול לחזור ולתקן, אבל אם אמר ברוך אתה השם, אין לו אפשרות לתקן, אלא יסיים הטוב שמך ולך נאה להודות, תגמור ובדיעבד יצא ידי חובה. גומרים את תפילת החזרה, רואים חצי קדיש, אחרי זה מיד קריאת ספר תורה, ויבוא העמלק. כל קריאת ספר תורה צריכה להיות לך תחילה 10 פסוקים, נגד 10 הדיברות ונגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם. אבל כאן יש בפרשה 9. צדיק עניינה בלשון הגמרא, מספיק מעיקר הדין 9. אף על פי כן בהידור אנחנו חוזרים, כופלים את הפסוק ויאמר כי יד על כסייה. לא חזר, גמר, בדיעבד יצא. אחרי שיגידו קדיש, ימשיכו הלאה אשרי שבטיך ובא לציון, עד אמר השם מעתה ועד עולם. מפסיקים, קוראים את המגילה, אחרי המגילה הרב יתריבנו, ארור אמר ברוך מרדכי, ואחרי זה ממשיכים ואתה קדוש של תהילות ישראל, אומר קדיש תתקבל, מחזירים ספר תורה למקומו, אומר בית יעקב ילכו בעיניך, שיר של יום שני בשבת אצלנו, ואחרי זה למנצח לאיילת השחר מזמור לדוד. זה המזמור של יום הפורים. הגמרא במסכת מגילה י"ג, הגמרא דורשת כל פסוק מי אמר אותו, אסתר, מרדכי וכו'. ולכן דבר מעניינה דיומה אנחנו קוראים את זה. נסיים קדיש של אמר, אחרי זה קווה, קדיש על ישראל ועלינו נשבח. אחרי זה מיד מתנות לאביונים. מתנות לאביונים הסכום הוא כל אחד לפי היכולת שלו. בדרך כלל אדם שיש לו עשיר ירבה, ייתן כמה שיכול יותר. העני לא ימליך. זאת אומרת, אפילו אדם שהוא בעצמו עני, מתפרנס מן הצדקה, גם הוא חייב בתרי"ג מצוות, גם הוא חייב במצווה הזו. כמה? מחלוקת. לפי זרע יעקב בדעת הר"ן, אולי זה 1.5 שקל לכל עני. הרקב"א חולק. הוא אומר שלאדם עני כזה מספיק פרוטה. זאת אומרת, ייתן לכל עני 20 אגורות, יוצא בזה ידי חובה. עוד הפעם, מהלכה. אם הוא מסוגל, ייתן 1.5 שקל. לא מסוגל, ייתן 20 אגורות לכל עני, גם בזה יצא ידי חובה. כאן צריכים להיות 2 עמים לפחות. מתנות לאביונים, לשון רבים. אבל אחרי זה כששולח מנות, מספיק לשלוח מנות איש לרעהו. שולח אחד, יצא ידי חובה. מיד אחרי שיצא ידי חובה, ילך ויסעד מיד. לא טוב לאחר. לפי הפשט, וישכם אברהם בבוקר את כל המצוות, כולל גם המצווה הזו. כך הוא גם על פי הקבלה, כמו שאומר רבינו הרשש, ולכן לא יאחר את הסעודה עד חצות, אלא ישתדל כמה שאפשר להקדים. כשאתה אומרת, הזמנתי את אחי, הזמנתי את הבן דוד שלי, כל הזמנות האלה יאכל איתם סעודה שלישית, סעודה רביעית, סעודה עיקרית. שהוא אוכל, הוא לא צריך לחכות לאף אחד, אף אחד לא קנה אותו לעבד, לא בירושלים ולא במקום אחר, אלא יקיים את דברי הפוסקים והמקובלים, שצריך לכתחילה להקדים, בעזרת השם יבוא מלך המשיח. אמן. זה חלבי כבוד הרב בבוקר? בסדר, מה שהוא אוהב. חלבי אחרי זה בשר. מה שהוא אוהב. מחלוקת אם צריך לאכול בסעודה כזית לחם או לא. בעיקר הדין אין חובה. אבל כדאי להחמיר, יהיה כזית לחם, זה מה שיעשה כדי שיצא ידי חובה לכל הפוסקים, לכל הדעות, יזכו לזולים רבות. אמן.